אין חידושה של לבנה פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי שעה ו73 חלקים. זה מופיע במסכת ראש השנה, דף כ"ה עמוד א'. חשבון פשוט, 29 יום כולם יודעים מה זה. ומחצה, מה זה חצי יום? 12 שעות. ושני שלישי שעה, 40 דקות. שעה 60 דקות, שני שלי זה 40 דקות. זה גם יודעים. ו73 חלקים, מחלקים את הדקה לחשבון מסוים לפי 73 חלקים. חשבון עשרוני, זה נותן לנו 29.53059000 עד הסוף. זה החשבון שהגמרא נתנה לפני קרוב ל2000 שנה, בזמן שלא היה אפילו שעון יד, לא היו מחשבי כיס, ודאי לא היו סופר מחשבים, לא היו לוויינים, לא היה דרך למדוד ולחשב את הירח והמסלול שלו לאורך כל השנים, ולמדוד על מיליונית השנייה מה החידוש של הירח, בוודאי שלא היה את האמצעים האלה. בואו נראה אם התורה ידעה מה שהיא מדברת או לא. בואו נראה. סוכנות החלל האמריקנית נאסא, כולם שמעו על נאסא. הנה לכם צילום מקורי מנאסא, וכאן כתוב Earth Moon System, מערכת כדור הארץ והירח. חשבון מופיע בצורה כמו שהוא מופיע בנאסא עצמו. החשבון של נאסא, שזה סוכנות החלל האמריקנית, 29.530588. 2 חלקי 100,000 של השנייה הבדל בין נאסא לבין התורה. אי אפשר כמעט לספור את הזמן הזה, ודאי, זה פרק זמן אפסי. אבל החשבון הוא כמעט מדויק. בואו נראה מי צדק, מי טעה. מחקר גרמני יותר מתקדם, בשנת 1965, לפני 42 שנה בברלין, הנה צילום מקורי מסוכנות החלל הגרמנית. שם מופיע 29 ימים נקודה 530589, 1 חלקי 100,000 של השנייה. כבר התקרבו מאוד. ואמר לי לא מזמן איזה אחד יודע דבר שהם התקנו את זה בדיוק למספר של הגמרא, אני עוד מחפש למצוא איפה זה. אבל דבר אחד אני רוצה לשאול, לאלה שמטילים ספק ומצטפקים עם התורה היא כתב ידו של בורא עולם, או שאנשים כתבו? איך הרי ייתכן שיש ספק? אתה מכיר מישהו, אם תיתן לו את כל האמצעים לפני 2000 שנה שהיו אז, שיכול היה לדייק עד כדי 10,000 או 100,000 חלקים של שנייה, כדי להגיד לך שלעולם הירח לא יעבור מסלול קצר יותר עד אלפית או מיליונית השנייה? אתה מכיר מישהו כזה? אתה בכלל מכיר מישהו שעד לפני 100 שנה יכול היה לחלק שנייה בכלל? מי ידע לפני 100 שנה לחלק שנייה לחלקים על אלפית או 10,000 של שנייה? איזה שעון היה למדוד את זה? איך הגמרא יכלה לתת לנו כזה מספר עד 6 מקומות אחרי הנקודה על דיוק כזה מדהים של גוף כזה ענק כמו הירח והמסלול שלו והחידוש שלו, ולהגיד לך תדע